To be, להיות, להיות, להיות. I am, אני, אני, אני. To do, לעשות, לעשות, לעשות. I do, אני עושה, עושה. אני עושה, עושה. אני עושה, עושה. To make, לעשות, לעשות, לעשות. I make, אני עושה, עושה. אני עושה, עושה. אני עושה, עושה. To prepare, להכין, להכין, להכין. I prepare, אני מכין, מכינה. אני מכין, מכינה. אני מכין, מכינה. To be able, לקול, לקול, לקול. I can, אני יכול, יכולה. אני יכול, יכולה. אני יכול, יכולה. To want, לרצות, לרצות, לרצות. I want, אני רוצה, רוצה. אני רוצה, רוצה. אני רוצה, רוצה. To need, להזדקק, להזדקק, להזדקק. I need, אני צריך, צריכה. אני צריך, צריכה. אני צריך, צריכה. To go, ללכת, ללכת, ללכת. I go. אני הולך, הולכת. אני הולך, הולכת. אני הולך, הולכת. To know, לדעת, לדעת, לדעת. I know, אני יודע, יודעת. אני יודע, יודעת. אני יודע, יודעת. To like, לאהוב, לאהוב, לאהוב. I like, אני אוהב, אוהבת. אני אוהב, אוהבת. אני אוהב, אוהבת. To love, לאהוב, לאהוב, לאהוב. I love, אני אוהב, אוהבת. אני אוהב, אוהבת. אני אוהב, אוהבת. To think, לחשוב, לחשוב, לחשוב. I think, אני חושב, חושבת. אני חושב, חושבת. אני חושב, חושבת. To take, לקחת, לקחת, לקחת. I take. אני לוקח, לוקחת. אני לוקח, לוקחת. אני לוקח, לוקחת. To give, לתת, לתת, לתת. I give, אני נותן, נותנת. אני נותן, נותנת. אני נותן, נותנת. To have, להיות, להיות, להיות. I have, יש לי, יש לי, יש לי. To live, לחיות, לחיות, לחיות. I live, אני חי, חיה. אני חי, חיה. אני חי, חיה. To eat, לאכול, לאכול, לאכול. I eat. אני אוכל, אוכלת. אני אוכל, אוכלת. אני אוכל, אוכלת. To drink, לשתות, לשתות, לשתות. I drink, אני שותה, שותה. אני שותה, שותה. אני שותה, שותה. To sleep, לישון, לישון, לישון. I sleep, אני ישן, ישנה. אני ישן, ישנה. אני ישן, ישנה. To see, לראות, לראות, לראות. I see, אני רואה, רואה. אני רואה, רואה. אני רואה, רואה. To look, להסתכל, להסתכל, להסתכל. I look, אני מסתכל, מסתכלת. אני מסתכל, מסתכלת. אני מסתכל, מסתכלת. To watch, לצפות, לצפות, לצפות. I watch. אני צופה, צופה. אני צופה, צופה. אני צופה, צופה. To speak, לדבר, לדבר, לדבר.
I speak, אני מדבר, מדברת. אני מדבר, מדברת. אני מדבר, מדברת. To say, לומר, לומר, לומר. I say, אני אומר, אומרת. אני אומר, אומרת. אני אומר, אומרת. To tell, לספר, לספר, לספר. I tell, אני מספר, מספרת. אני מספר, מספרת. אני מספר, מספרת. To hear, לשמוע, לשמוע, לשמוע. I hear, אני שומע, שומעת. אני שומע, שומעת. אני שומע, שומעת. To listen, להקשיב, להקשיב, להקשיב. I listen. אני מקשיב, מקשיבה. אני מקשיב, מקשיבה. אני מקשיב, מקשיבה. To read, לקרוא, לקרוא, לקרוא. I read, אני קורא, קוראת. אני קורא, קוראת. אני קורא, קוראת. To write, לכתוב, לכתוב, לכתוב. I write, אני כותב, כותבת. אני כותב, כותבת. אני כותב, כותבת. To come, לבוא, לבוא, לבוא. I come, אני בא, באה. אני בא, באה. אני בא, באה. To bring, להביא, להביא, להביא. I bring, אני מביא, מביאה. אני מביא, מביאה. אני מביא, מביאה. To understand, להבין, להבין, להבין. I understand, אני מבין, מבינה. אני מבין, מבינה. אני מבין, מבינה. To remember, לזכור, לזכור, לזכור. I remember, אני זוכר, זוכרת. אני זוכר, זוכרת. אני זוכר, זוכרת. To forget, לשכוח, לשכוח, לשכוח. I forget, אני שוכח, שוכחת. אני שוכח, שוכחת. אני שוכח, שוכחת. To learn, ללמוד, ללמוד, ללמוד. I learn, אני לומד, לומדת. אני לומד, לומדת. אני לומד, לומדת. To work, לעבוד, לעבוד, לעבוד. I work, אני עובד, עובדת. אני עובד, עובדת. אני עובד, עובדת. To cook, לבשל, לבשל, לבשל. I cook. אני מבשל, מבשלת. אני מבשל, מבשלת. אני מבשל, מבשלת. To rest, לנוח, לנוח, לנוח. I rest, אני נח, נחה. אני נח, נחה. אני נח, נחה. To stand, לעמוד, לעמוד, לעמוד. I stand, אני עומד, עומדת. אני עומד, עומדת. אני עומד, עומדת. To sit, לשבת, לשבת, לשבת. I sit, אני יושב, יושבת. אני יושב, יושבת. אני יושב, יושבת. To run, לרוץ, לרוץ, לרוץ. I run, אני רץ, רצה. אני רץ, רצה. אני רץ, רצה. To clean, לנקות, לנקות, לנקות. I clean, אני מנקה, מנקה. אני מנקה, מנקה. אני מנקה, מנקה. To wash, לשטוף, לשטוף, לשטוף. I wash, אני שוטף, שוטפת. אני שוטף, שוטפת. אני שוטף, שוטפת. To wake up, להתעורר, להתעורר, להתעורר. I wake up, אני מתעורר, מתעוררת.
אני מתעורר, מתעוררת. אני מתעורר, מתעוררת. To help, לעזור, לעזור, לעזור. I help, אני עוזר, עוזרת. אני עוזר, עוזרת. אני עוזר, עוזרת. To get dressed, להתלבש. להתלבש, להתלבש. I get dressed, אני מתלבש, מתלבשת. אני מתלבש, מתלבשת. אני מתלבש, מתלבשת. To walk, ללכת, ללכת, ללכת. I walk, אני הולך, הולכת. אני הולך, הולכת. אני הולך, הולכת. To put, לשים, לשים, לשים. I put. אני שם, שמה. אני שם, שמה. אני שם, שמה. To ask, לשאול, לשאול, לשאול. I ask, אני שואל, שואלת. אני שואל, שואלת. אני שואל, שואלת. To answer, לענות. לענות, לענות. I answer, אני עונה, עונה. אני עונה, עונה. אני עונה, עונה. To start, להתחיל, להתחיל, להתחיל. I start, אני מתחיל, מתחילה. אני מתחיל, מתחילה. אני מתחיל, מתחילה. To finish, לסיים, לסיים, לסיים. I finish, אני מסיים, מסיימת. אני מסיים, מסיימת. אני מסיים, מסיימת. To change, לשנות, לשנות, לשנות. I change. אני משנה, משנה. אני משנה, משנה. אני משנה, משנה.